תודה עדי, בוקר טוב לכולם ולכולן. אז שוב פעם אחרונה ככה הזמנה למי שחשים בנוח לפתוח מצלמות ולעדכן את שם הארגון. אז ברוכים הבאים להכשרת המנעול לשימור תורמים. הכשרה תעסוק בתהליכי ליבה של שימור תרומות, וניתן כמובן לחנן להרחיב. אני אילון, רכז הכשרות כאן בפורום לחברה האזרחית. למי שככה לא מכירים את הפורום לחברה האזרחית, אז אני אספר שאנחנו בעצם מסייעים ליזמים וארגונים אזרחיים וחברתיים להגדיל את השפעתם ולקדם את סדר היום שלהם במרחב הציבורי בישראל. אנחנו מציעים הכשרות, מאגרי ידע, כלים וייעוץ בתחומים שונים, תוך שימת דגש על עבודה עם מקבלי החלטות וקובעי מדיניות. אתם יותר מוזמנים להתעדכן באתר שלנו, שמאגד בתוכו ידע מקצועי ופרקטיקות השפעה מגוונות, שלדעתנו יכולות לסייע לכם מאוד במה שאתם מנסים לעשות. לו"ז ההכשרה שלנו היום, עכשיו השעה 11, אנחנו מתחילים בזמן ומסיימים בזמן. ההכשרה תימשך שעה עד 12, כמובן עם זמנים לשאול שאלות. ונעבור להכשרה. אנחנו מאוד שמחים לארח כאן את חנן הרסטר, מנהל אגף צ'רדי 360. חנן הוא בוגר ישיבת מרכז הרב ויועץ ארגונים מוסמך. הוא מנהל עמותות ומערכות התרומה גדולות בישראל כבר כמעט 2 עשורים, ואנחנו מאוד שמחים שהוא כאן ושנוכל ללמוד ממנו. לגבי שאלות, אתם יותר מוזמנים לשאול שאלות בצ'אט, לכתוב את השאלות בצ'אט, וננסה לענות עליהן בזמנים מרוכזים. בסוף ההכשרה, אם יישאר זמן, אז אולי גם יהיה אפשרות לשאול שאלות דרך המיקרופון. במהלך ההכשרה, שאלות בצ'אט. הזמנה האחרונה להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה של ההכשרה, שבה יעברו עוד תכנים שקשורים להכשרה, כמובן בסוף ההכשרה. זהו, עד כאן הקדמה. אני שמח להזמין את חנן. חנן, המיקרופון שלך, בהצלחה. טוב, שלום לכולם, שמח מאוד על הבמה, תודה למארחים. אז כמו שהציגו אותי פה, אז באמת כבר כמעט 2 עשורים מנהל עמותות, גם היום מנהל עמותות בפועל, אבל התמחות מרכזית בנושא של ניהול תהליכי תורמים וניהול מידע, ניהול מערכות מידע CRMים של תורמים בעמותות, שזה נישה בפני עצמה. מה שאנחנו רוצים פה לעסוק היום זה כמו הכותרת שנקראת, המנעולים בפתח להצלחה. אני כבר אתחיל במצגת. מבחינת שאלות, אז מבחינתי בשמחה רבה, אין לי שום בעיה תוך כדי שאלות שבאמת תעלו לצ'אט, ואילון ישאל אותם, אבל אין לי בעיה שתוך כדי, זה לא הרצאה ארוכה. ובהחלט לפי השאלות ולפי העניין, ככה נראה כמה אפשר לפתח אותה. אני אציג את המצגת. אוקיי, רואים כרגע את המצגת? אוקיי, כן, מעולה. רואים חנן. מעולה. אז בעצם שם ההרצאה זה הסרת מנעולים מהפתח להצלחה, ובעצם בהרצאה אנחנו נדבר דבר ראשון על תהליכי הפתח לניהול תרומות, נראה מהם תהליכי הליבה שכל עמותה יכולה לנהל ולהביא הרבה מאוד כסף שנמצא סביבה ממש לפעמים על הרצפה. נדבר על 3 המנעולים שנמצאים בפתח להצלחה. נדבר על דבר שנקרא אימון ארגוני או על השיטה להסיר אותם. לפי הזמן, לפי ההתפתחות של ההרצאה ולפי השאלות, אז נראה בסוף 2 כלים מאוד פשוטים, אבל מאוד מאוד פרקטיים, לכל עמותה שרוצה באמת לנהל את התהליכים האלה כמו שצריך, מאפשרים בעצם להטמיע את העקרונות האלה ביום-יום של העמותה, וכמו שאנחנו יודעים, בסוף הידע והאסטרטגיה זה מאוד מאוד חשוב, אבל ההטמעה זה בסוף מה שמייצר את ההצלחה. אז נתחיל לפי הנושאים. קודם כל אני רוצה לדבר על תהליכי בסיס בניהול תרומות, מה שאנחנו קוראים תהליכי הפתח. הפתח זה ראשי תיבות: פנייה חוזרת, תיקוני תרומות חידושי הוראת קבע. כידוע, רוב העמותות בישראל, רוב המוחלט של העמותות, הוא בעצם בנוי על תקציבי תרומות. יש עמותות שבנויות על מספר תורמים בודדים, לא מומלץ, בסוגריים, אבל יש הרבה מאוד עמותות שבנויות, או אפילו רובן שבנויות על הרבה תרומות של הציבור הרחב, תורמים גדולים יותר, תורמים קטנים יותר. ופה בעצם, אם אנחנו מנתחים את התהליכים של התרומות, יש בעצם 3 תהליכי ליבה. אני אתחיל דווקא מהסוף להתחלה. חידושי הוראת קבע, זה אני מניח שכולם מכירים, הוראות קבע נתרמו לארגון ברגע שהן מסתיימות, לדעת לחדש אותם, קודם כל מבחינת המידע,
לדעת זה רק בזמן, יותר נכון. לדעת בזמן, לבצע את זה בצורה רציפה, לא להפסיד באמצע חודשים, וכמובן גם לעשות את זה כמו שצריך, כי בסופו של דבר התוצאה של השיחה היא תלויה הרבה מאוד באיכות של השיחה, ברמה של הטלפן, ברמת ההנאה לפעולה, בביטחון העצמי, בעוד כל מיני דברים, אבל בסופו של דבר באיכות של השיחה. אז זה תהליך אחד של חודשי הוראת קבע. לפי מה שאני מכיר, יצא לי, ברוך השם, להיות שותף או לבקר או לייעץ ברמה כזו או אחרת ליותר מ-200 עמותות בשנים האחרונות. בוא נגיד, 50% מהעמותות עושות את הדבר הזה, אני מקווה שיותר מזה. תהליך יחסית יותר מוכר ויותר בפוקוס. התיקוני תרומות, זה כמובן כל הבעיות באשראי, בעיקר יש גם קצת מיעוט שעדיין תורמים בהוראות קבע בנקאיות, גם שם יש את הסיפור של חזרה של הוראות קבע, אבל בקיצור, לדעת ברגע שיש בעיה בתרומה החודשית, בעיקר כמעט תמיד זה בתרומה החודשית, שוב, גם מבחינת הניהול של המידע, להיות בפוקוס הזה, לדעת את זה בזמן, לדעת את זה מיד. זה חשוב גם בשביל הכסף כמובן, אבל לא רק, אלא גם בשביל השדר שמשדרים לתורם. ברגע שתורם מרגיש ברגע שהוא החליף כרטיס, תוך יום מתקשרים אליו והעמותה, זה מעיד על רצינות, זה מעיד שצריכים אותו. יכול להגיד לכם שהרבה מאוד תורמים מנצלים את האירוע של החלפת כרטיסים בשביל לעשות איזושהי אבולוציה בין העמותות שהם תורמים להם, ולראות החזק שורד. אלה שבאמת פונים ורוצים, אז זה באמת מחדשים. אלה שנזכרים או לא נזכרים בכלל, אז כנראה לא בדיוק לחוצים על התרומה שלך. לכן הסיפור הזה של תיקוני תרומות הוא חשוב גם מצד הכסף שלו וגם מצד השדר לתורמים והמסר לתורמים. אז זה התהליך השני של תיקוני תרומות גם כאן, לפי מה שאני מכיר בשטח ואני רואה. ואגב, זה חוצה מגזרים, התרבות הארגונית של עמותות היא מאוד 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 דומה ומובהקת בין כל המגזרים ממש, ויצא לי באמת לבקר ממש בכל הרוחב של המגזרים של החברה הישראלית. אז גם, שוב, את הנושא הזה מטפלים ב-50% מהעמותות, אני מקווה שיותר. ה-Pay, שזה התהליך הראשון, הוא, אני חושב, הנושא הכי מורכב, שגם עוד שניה נדבר עליו, והכי קשה לביצוע, זה הנושא של הפנייה החוזרת. בסופו של דבר, תורם שתרם לארגון לפני תקופה, יכול להיות 4 חודשים, יכול להיות חצי שנה, כל אחד לפי המדיניות שלו, במיוחד זו תרומה שהיא קצת יותר משמעותית, בוא נאמר 300 שקלים, או בוא נאמר 180 שקל ומעלה, אז זה כנראה שיש לו משהו מהארגון, כנראה שיש לו הזדהות, כנראה שהוא אוהב את העשייה שלו, וככל הנראה הוא גם יהיה מוכן לתרום שוב. כי בסופו של דבר התורם הרגיל, מה שנקרא מהציבור הרחב, הוא תורם שתורם כל הזמן לפי מי שמזדמן לו. בשונה למשל עם תורמים גדולים, מי שיוצא לו לעבוד עם תורמים גדולים, אז יש הרבה מאוד שהם נותנים את התרומה באיזשהו מועד שנתי, אם זה בינואר, אם זה בדצמבר, או אחרי שיש איזה פיקים, או שעושים כל מיני מימושים למיניהם, אז שם באמת התרומות הן יותר חד שנתיות או משהו כזה. אצל התורם הרגיל התרומות הן כל הזמן, ובסופו של דבר מי שמגיע, מי שמבקש, לוקח. כלומר, אנחנו מדברים פה על תורמים שתרמו חד פעמי, ואנחנו רוצים לפנות אליהם פנייה חוזרת, או בשביל, במקרה הטוב, לחבר אותם יותר בצורה של הוראת קבע, או לפחות להביא אותם לתרומה חד פעמית נוספת. מהניסיון שלי וגם מניסיון אישי רב שנים של עמותות שאני ניהלתי, יש סקטור שלם של תורמים, שאני קורא לו התורמי החד פעמי הקבועים. זה אנשים הם לא ייתנו לך הוראת קבע מכל מיני סיבות, או בגלל שזה עקרוני אצלם, או בגלל שהם לא מספיק מחוברים אליך ברמה שהם ירצו להתחייב, אבל בהחלט, אם תפנה להם 2-3 בשנה, הם ייתנו לך סכום שבמצטבר הוא יותר מהוראת קבע, ולכן יש שם הרבה מאוד כסף. האתגר של הפנייה חוזרת, בשונה מהתיקוני תרומות והחידושים, האתגר הוא שיותר מורכב, אנחנו נדבר על זה בהמשך, יותר מורכב לנהל את המידע בקטע הזה, צריך להיות הרבה יותר על זה, כי זה לא כמו הוראת קבע שזה, אתה עושה פעם אחת את העבודה וזה נשאר לה הרבה זמן, זה משהו שהוא כל הזמן חוזר וצריך להיות במעקב וצריך לעשות פולו-אפ, וזה נושא שהוא מאתגר גם מבחינה טכנולוגית של איך לנהל את המידע נכון, גם מבחינת כוח אדם, איך כל הזמן להחזיק את הכוח אדם המתאים,
וגם האיכות והתוכן של השיחה, מבחינת המהות שלה, צריך כל הזמן לדעת איך לעשות את זה נכון. שלושת התהליכים האלה, שוב, אם יש שאלות, לא, אז בכבוד, תעצרו אותי, זה בסדר. אה, אה, לפי ההיכרות שלנו, כמו שאמרתי, הרבה מאוד עמותות, בכלל אצבע, אפשר להגיד שעמותה שמנהלת נכון את תהליכי הפתח, אז על כל, נאמר, 100 תורמים שהם נמצאים סך הכל בקשר רצוף עם העמותה, אפשר לדבר על סכום של 100,000 שקלים לשנה, מאותם תורמים. כלומר, אם יש לי ארגון שהוא נמצא בקשר רציף עם 1,000 תורמים, והוא מנהל מולם את תהליכי הפתח בצורה סדורה, בצורה קבועה, בצורה מקצועית, הוא יכול לבנות בסדר גודל של 1,000,000 שקל בתקציב השנתי שלו, מתורמים מהציבור הרחב, שזה כסף מאוד מאוד משמעותי לעמותה, בטח בגלל שהוא מגיע מהרבה אנשים, ולכן היציבות שלו היא הרבה הרבה יותר גדולה מאשר תורמים גדולים, וזה סעיף ממש שמנכ"לים שמנהלים נכון את התהליכים האלה, הם רושמים אותו בתקציב השנתי שלהם, הם בונים עליו, הם יודעים שהם יכולים לעשות בו שימוש ופחות או יותר לבנות עליו, כמו כל תקציב אחר כידוע, אבל יחסית זה מהשורות היציבות יותר בתקציב. אוקיי, אז זה לגבי נושא בעצם של תהליכי הפתח, צריך לשים את זה טוב בראש, להבין את הפוטנציאל של הדבר הזה, וזה מה שאני קורא בהרצאה הפתח לתרומות, ועכשיו אני רוצה בעצם לדבר על המנעולים. הרי לכאורה מה שאמרתי עד עכשיו, אני חושב שלא גיליתי מה שנקרא את אמריקה, אני חושב שסך הכל רוב מנהלי עמותות חשבו ומכירים את הערוצים האלה, מכירים את האופציה הזאת, אבל בסופו של יום, אם תעשו סקר, תראו שרוב מוחלט של העמותות לא מנהל בצורה מקצועית וסדורה את תהליכי הפתח, והשאלה היא נשאלת היא למה? למה? מה המנעולים, מה שקראתי למנעולים, מה המנעולים שיושבים על הפתח להצלחה? לפי מה שאני מנתח את העמותות שבאמת נפגשנו, אני רואה שבגדול יש 3 סיבות מרכזיות למנעולים האלה לפתח. קודם כל, אני חושב שהסיבה הראשונה זה החלטה ארגונית. בסופו של יום, מי שקרא לעמותות ארגונים ללא כוונות רווח, כנראה הוא ידע על מה הוא מדבר. עמותות, אנשי העמותות, מנהלי העמותות, זה אנשים שהם קמים בבוקר בשביל לעשות טוב, בשביל לבצע את הפעילות של העמותה, כל אחד בתחומו, אם זה תחום הרווחה, בתחום החסד, בתחום מוסדות דת, כל מה שלא, כל אחד קם בבוקר, מנהלי העמותה, אנשי העמותה קמים כדי לבצע את הפעילות שלהם, כדי לעשות טוב. בוא נאמר ככה, כנראה שאם זה לא היה מעניין אותם, אז כנראה שהם היו במגזר העסקי, והם לא היו במגזר השלישי של העמותות, וכל הנושא הזה של גיוס משאבים ושל ניהול בכלל, הוא משהו שהוא ממש איזשהו סוג של כורח המציאות מעיק, שיושב על הארגון, והארגון דוחה את זה, ודוחה את זה לזמנים אחרים, לאנשים אחרים, ותמיד עסוקים, כי תמיד המחשבה היא שאם אני עכשיו עמותה שהתפקיד שלה לעזור לילדים חולי סרטן, אז עכשיו אני צריך לעזור לילדים ולארגן את המחנה קיץ, וכל התעסקות בדבר הזה מרגיש לי כמו איזשהו בזבוז זמן, גם אם בשכל אני יודע שזה לא נכון, זה ככה בתחושה שלי, בהרגשה שלי, ולכן בתרבות הארגונית של עמותות, הנושא הזה של ניהול בכלל, של גיוס משאבים, של ניהול מידע, ובטח של דברים יותר מורכבים שדורשים הקמת מערך ומקצועיות, הוא דבר שהוא זז הצידה. ולכן מה שבעצם הדבר שנדרש, או הדבר שבעצם חסר בשביל לצאת לדרך, זה החלטה ארגונית. צריך להיות החלטה ארגונית מאוד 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 ברורה, מאוד מחייבת של ההנהלה, ושיודעת לרדת גם למטה לשטח, שאומר אנחנו הולכים על זה. אנחנו מקצים לזה את הכוח אדם הנדרש, את התקציב הנדרש, את הקשב הנדרש, בסדר? כשכמה פעמים הרי יוצא שיש איש שהוא קשור, מישהו שכן אחראי לנושא הזה, והוא שולח מכתב לתורמים, הוא רוצה שהמנכ"ל יאשר, לא לדבר אפילו על יעשיר, אפילו יאשר, וזה נדחה הצידה וזה זז, כי בסופו של דבר יש דברים אחרים. אז צריך להיות החלטה שאנחנו, התהליך הזה הוא חלק מהיום-יום שלנו, הוא חלק מהסדר יום שלנו, הוא חלק מהמבנה הארגוני, חלק מהקצאת המשאבים, חלק מכל מה שנדרש
בשביל לבצע את התהליכים האלה בצורה מקצועית. אז זה אני חושב הדבר הראשון, הכי יסודי, שממנו נגזרים הרבה דברים נוספים. אז זה דבר ראשון. דבר השני, אני חושב שהוא מאוד מפריע ומונע מהארגונים לבצע את זה, זה נושא של ניהול משימות. בסופו של דבר, ניהול משימות זה משהו שהוא קריטי לאירוע הזה של תורמי הציבור הרחב, כי מדובר פה על מאות אנשים, על אלפי אנשים, ושכל אחד זה תורמים. אנחנו, מה שנקרא, הם בסופו של יום, הם לא חייבים לנו משהו, זה לא מוצר שהם קונים והם רודפים אחריהם בשקנות אותו. בדרך כלל הדחיפה היא חד צדדית, היא באה מהכיוון של הארגון, וצריך להיות מאוד מאוד חדים ומקצוענים על הפולו-אפ, בכלל על הזמן של הפנייה, ולהקפיץ נכון בזמן גם את החידושים, גם את הפנייה החוזרת, כדי להקפיץ את זה בזמן, וצריך שזה מערכת טובה לניהול משימות. עוד רגע אנחנו נדבר על זה בשקף הבא, אבל בסופו של דבר נדרש פה כלי טוב. לצערי, מעט מאוד הכלים הטובים בתחום של ניהול מידע בעולם העמותות, וגם כשיש את הכלים זה נקרא, זה השלב השני. השלב הראשון זה הנושא של שיטת העבודה. שיטת העבודה, שפה גם, פה בעיקר נדרש לבנות את השיטה, להגדיר אותה, להטמיע אותה בארגון, ולכן בסופו של דבר הנושא של ניהול משימות הוא נושא מעכב את הארגון וצריך לתת לו פתרון. יש פתרונות, מי שמעוניין, אז יש לו בעצם את הפתרונות. אגב, האגף שלנו, צ'רלי 360, ההתמחות, אני חושב, המאוד מרכזית והייחודית שלו, זה בנושא הזה של ניהול מידע. של ניהול מידע בעמותות, ובהחלט אנחנו משקיעים הרבה מאמץ בבנייה של שיטה וטכנולוגיה, איך לאפשר לארגונים לנהל את תהליכי הפתח. אוקיי, זה המנעול השני. המנעול השלישי הוא נושא שנקרא אשליית הטכנולוגיה. זה משהו, אני חושב שהוא ממש ככה פסיכולוגי חזק, עובד אצל כולנו. אנחנו נמצאים בשנת 2024, ואחרי הקורונה, אז בכלל, כל העולם הדיגיטלי וכולי, בכלל קפץ להם ממדים גבוהים שלא הכרנו בעבר, ויש איזה סוג של אשליה שאומר, רגע, אם אני עכשיו נמצא בשנת 2024, אז אני רוצה שיהיה איזה מחשב, איזה תוכנה AI, בכלל היום זה נכנס חזק מאוד, שיעשה את הדברים בשבילי, ואני אוכל להתעסק בפעילות שלי, כמו שאמרנו מקודם. הרי אני קם בבוקר של הפעילות, ובעצם אנשים מחפשים את הטכנולוגיה הזאת, למשל, סתם אתם יכולים לראות פה כל מיני שמות של CRM'ים שמתעסקים איתם. ולמה אני מביא את השקף הזה? כי הרבה פעמים שואלים אותי, מה התוכנה הכי טובה, מה ה-CRM הכי טוב לניהול תרומות? וכמו שאמרתי, מה שעומד מאחורי השאלה הזאת, זה מי יהיה המחשב, מי תהיה התוכנה שסוף סוף תשחרר אותי מהאירוע הזה ותעשה את העבודה במקומי. והתשובה היא שאין אף אחד כזה, כי טכנולוגיה טובה היא בסופו של דבר, היא מנהלת אותך יותר חזק, היא גורמת לך לעבוד יותר. אבל אתה עובד הרבה יותר יעיל, הרבה יותר מקצועי, הרבה יותר אפקטיבי. התוצאות של מה שתעשה יכול להיות ב10 רמות מעל מה שתעשה בלי טכנולוגיה טובה, בלי טכנולוגיה מתאימה. והנושא הזה צריך לדעת אותו. וזה כמו שאמרנו, זה קשור גם לשני הדברים הקודמים. אין דבר כזה לבצע את תהליכי הפתח כמו שצריך, בלי עבודה, בלי השקעה, בלי לימוד, בלי התמחות, בלי להגדיר את שיטת העבודה, שעוד מעט אני ארחיב עליה, ובלי להקצות את האנשים המתאימים. אז אם אני חוזר לסיכום הנושא הזה של המנעולים בפתח. אם אתם בעצם שמים לב, וזה אני חושב גם המסר המרכזי שלי, שאני רוצה להעביר בהרצאה הזאת, כדי שכל מי שיוצא מפה יצא עם הדבר הזה. יש הרבה מאוד כסף מסביבכם. כסף שהוא כסף חשוב, כסף שהוא כסף יציב, וכסף שהוא יאפשר לכם לעשות הרבה מאוד טוב עם הכסף הזה. אבל בשביל הדבר הזה צריך לעבוד, צריך להחליט שמבצעים את הדבר הזה, צריך להקצות את המשאבים לדבר הזה, צריך להגדיר את השיטה, להטמיע את התהליכים,
כדי לאסוף את הכסף הזה שנמצא מסביבנו, שנמצא בשלושת תהליכי הפתח, שיהיה מסביבנו כדי לממש אותו ולגייס אותו. אני מציע אם יש כאן שאלות עד כאן, ואז אני רוצה להראות לכם בעצם לדבר על נושא קצת של שיטת העבודה בנושא התרומות, ששוב, כלי פשוט, אבל כלי שעושה סדר בראש וחשוב בשביל להבין גם יותר על מה שדיברתי עכשיו בעקרונות ודיברתי בכללים, לראות איך זה גם פוגש אותנו בחיי היום-יום ממש בסדר פעולות השוטף שלנו. תודה חנן. אז יש לנו פה שאלה של עובר לפי הסדר, שאלה של שמואל הירושלמי. האם שלושת העקרונות הבסיס של הפתח נכונים גם לגבי עמותות שבאותו זמן נהנות גם מתרומות וגם מקבלות מימון מהממשלה, למשל עמותות שמפעילות שירותים בתחום הרווחה? כן, התשובה היא בוודאי שכן, כי בסופו של דבר זה שתי מקורות תקציביים שונים. אגב, יש עמותות שהן גם מקבלות תקציבים ממשלתיים, גם מגייסים מקרנות, שזה קצת עולם אחר, למרות שיש הרבה מאוד דברים משותפים, וגם מגייסות מהציבור הרחב. בסופו של דבר, רוב העמותות הטובות, האיכותיות, תיתן להם יותר כסף, יוכלו להפעיל יותר פעולות ולקדם יותר את המטרות שלהם. אז בוודאי, אז תהליכי הפתח האלה הם מאוד רלוונטיים לנושא של התרומות מהציבור הרחב. במקביל, יש את העולם של גיוס משאבים מתקציבי ממשלה, שיש לו את העולם שלו, את התהליכים שלו, אבל בהחלט. תודה. אני רואה שאין לנו פה שאלות נוספות, אז אפשר להמשיך עם זה בינתיים. אוקיי, אז בעצם מה שאני רוצה עכשיו להראות, זה נושא של השיטה. אני קצת, מה שנקרא, הזכרתי את זה על קצה המזלג, כחלק מאשליית הטכנולוגיה, שפה זה מה שאנחנו נמצאים פה, השקף הזה. הרבה מאוד אנשים, כמו שאמרתי, חושבים שברגע שהם יטמיעו איזו טכנולוגיה טובה, איזו תוכנה טובה, איזה CRM טוב, זה בעצם ינהל את כל האירוע ויפתור אותנו הדבר הזה. אז בזה, כמו שאמרתי, יש שתי טעויות מרכזיות. קודם כל, הטכנולוגיה היא גורמת לך לעבוד יותר טוב ולא במקומך, זה דבר ראשון. דבר שני, טכנולוגיה היא מאוד מאוד, בוא נקרא לזה, היא מאוד מאוד גמישה, היא מאוד מגיעה ממקום של פלטפורמה. אפשר את הטכנולוגיה, ואם זו טכנולוגיה טובה אז במיוחד, אפשר לעצב אותה בכל מיני שיטות, אפשר להטמיע בכל מיני תהליכים. אז לכן בסופו של דבר, אם אני לא ידע להגדיר לעצמי מה שיטת העבודה שלי ברמה נקייה, לפני שאני בכלל פוגש מחשב, ברמה של טבלה פשוטה, על דף נייר, ברמה של תרשים זרימה, אני לא יודע לבנות את האלגוריתם שלי, של שיטת הפעולה שלי, אז גם תהיה לי הטכנולוגיה הכי טובה בעולם, או שהיא לא תפעל, או שהיא תפעל בצורה מאוד מאוד חלקית מה שאני יכול, כי יכול להיות שהיא תוביל אותי בתהליך מסוים שאותו בית תוכנה חשב עליו. יכול להיות שהוא א' לא המומחה הכי גדול בניהול התהליכים שלכם, בסופו של דבר אתם המומחים הגדולים לניהול התחום שלכם, וגם הוא כן, ובקיצור, וגם בסופו של דבר הם לא חושבים, בית התוכנה הוא לא חושב מהמקום של ארגון ושיטות, הוא חושב מהמקום של טכנולוגיה, הוא בדרך כלל יקבל איזושהי בקשה מכם, והוא בעצם ייתן את המענה. אז לכן בסופו של דבר מאוד מאוד חשוב לבוא ולהגדיר לעצמכם את השיטה, את תרשים הזרימה, מה שאצלנו נקרא תוכנית העבודה השוטפת. בסדר? וזה פה אני רוצה להראות את הכלי הזה, שכמו שאמרתי, הוא מאוד מאוד פשוט וקל להבנה. רואים פה על המסך את הטבלה? רואים את הטבלה. אוקיי. אז מה יש לנו בטבלה הזאת? זו טבלה בסיסית, אפשר כמובן לפתח אותה. אני אישית משתמש בה המון כבר שנים בכמה וכמה עמותות, וזה משהו שהוא... עכשיו שאתה קצת מגדיל? כן, הנה, רואים יותר טוב עכשיו? אם אפשרי, נראה לי כדאי אפילו להגדיל עוד קצת. אוקיי, שנייה, אז אני קצת טיפה אתן את הזום אאוט, ואז אני אגדיל, כשנתחיל לעבור. אני רוצה כאילו לראות את הזום אאוט. מה שיש לנו פה בעצם, זה, אם נעשה את זה ככה, יותר בולט. מה שיש לנו פה ככה, יש לנו את תוכנית העבודה השוטפת, את סדר הפעולות שקשור
לתהליכי הפתח, אפשר גם להשתמש במבנה הזה כמובן לעוד תהליכים, אבל פה התמקדתי בתהליכי הפתח, בשלוש פריזמות, ברמה שוטפת, רמה יומית, רמה שבועית ורמה חודשית. ופה אני אעבור דבר, פשוט תראו איך הדברים שדיברנו עליהם, מה שנקרא ברמה עקרונית, איפה הם יורדים לפרטים. החוכמה היא לקחת את הטבלה הזאת ולהטמיע אותה פעם ראשונה ברמת הקמה, להקים אותה בשטח, אצלכם, בשטח שאני מתכוון, כמובן במשרד, בתוכנה שיש לכם או בטבלאות שיש לכם, ולבצע בקרה. כלומר, הטבלה הזאת משמשת אותנו כמובן גם לבקרה, ברמה, לי למשל יש עם צוותים שאני מנהל, עם כל צוות יש לי גישה שבועית על הטבלה הזאת, ועוברים דבר לראות ממש סדר פעולות, מה קורה ברמה היומית, מה קורה ברמה השבועית, מה קורה ברמה החודשית. אז זה שלושת הפריזמות שיש פה. יש גם פריזמה נוספת שהיא נכנסת לתוכנית עבודה שנתית, עושים אותה בגיליון נוסף, או פה, או סתם שם את זה פה, שאפשר בעצם לבוא ולשים את הפעולות ברמה השנתית לאורך לוח השנה, כי יש דברים שהם עונתיים, אבל אני רוצה לדבר על זה קודם כל. אז ככה, עכשיו אני טיפה אקדים. אוקיי. בסדר ככה? טוב, זה טבלה די טיפשה, כן? כאילו, זה אקסל. זה נכון. לא איזשהו משהו, איזו אפליקציה מורכבת. לא, אמרתי, רמת שיטה, שאתה נמצא ברמת שיטה זה טיפש. זה מצב טיפש, זה מצב זה המצב שאנחנו מנצלים זה החוכמה האנושית ולא הטכנולוגית, בסדר? ואדרבה. כמובן אפשר לקחת את זה ולהטמיע את זה בכל מיני גאנטים, אפליקציות שמנהלות גאנטים ותהליכי עבודה וכולי, אבל זה כבר מה שנקרא שדרוג. אני רוצה דווקא פה ברמה הנקייה לראות מה יש לנו פה. אז כמו שאנחנו רואים, קודם כל ברמה היומית, יש לנו פה טיפול במשימות, חידושים, תיקוני תרומות ופנייה חוזרת, כמו שאמרתי, זה תהליכי הפתח. בסופו של דבר צריך לוודא שיש יום, שעה, אפשר להסתפק יום, את הבן אדם שעושה את זה. כתבתי פה אחראי על חידושים ותיקוני תרומות, כתבתי מנהל או טלפן. לפעמים יש מקומות שלמשל חידושי תרומה, המנהל אומר אני עושה, או מישהו בכיר בארגון עושה, אומר בסופו של דבר זה האנשים הכי קרובים אליי, זה אנשים שנמצאים איתי כל חודש, יכול להיות שיש גם אנשים שתורמים סכומים יפים מאוד של כמה מאות שקלים כל חודש, אני לא נותן את זה לאף טלפן, אני עושה את זה בעצמי, אני מנצל את זה לפיתוח הקשרים, אני מנצל את זה לספר על העשייה, ואני עושה את זה בעצמי, או יכול להיות שגם ברמת טלפן עושים את הדברים, זה תלוי כמובן מאוד בהיקפים, יכול להיות שזה גם דיפרנציאלי, כלומר, אני עובד עם ארגון שיש לו 3,000 הוראת קבע על כל חודש, אז תלוי לפי הגודל של התרומה, מי מטפל בו, יכול להיות שתרומות מעל 1,000 שקלים מטפל בזה מישהו בכיר, ומעל 500 מישהו מנוסה יותר, וקטנים יותר בקטן יותר. זה לגבי החידושים. תיקוני תרומות, אני אגיד משהו בסוגריים, תיקוני תרומות זה יש משהו טעות קלאסית של ארגונים. הרבה פעמים נותנים את זה למזכירה. נותנים למזכירה להתקשר, שלום, הייתה בעיה בכרטיס, אם יש לך כרטיס חדש. אז זה אני חושב שהיא טעות שיש לה מחיר מאוד כבד, כי בסופו של דבר כל אינטראקציה עם תורם, ובוודאי אינטראקציה כזאת היא הזדמנות, א', לפתח את הקשר, ב', לפתח את התרומה. כלומר, וזה מניסיון, אני אומר לכם, מניסיון יום שאני רואה, אם אני נותן משימות של תיקוני תרומה לטלפן טוב, טלפן מנוסה, טלפן שיודע לעשות שיחה כמו שצריך ולהניע, הוא ב-50% מהמקרים מגדיל את התרומה, ובוודאי מפצה גם על חודשים שחסרו אם היו, או מביא תרומה נוספת חד פעמית, אבל לפחות מפתח את הקשרים. זה גם אל תשכחו שתמיד ברגע שיש לי החלף כרטיס, כמו שאמרתי מקודם, זה הזדמנות לחשוב מחדש על התרומה, אז גם פה זה נקודה רגישה, חשוב שמי שמטפל בדבר הזה, זה בן אדם שיש לו את ההכשרה המתאימה, יש לו את הכישרון המתאים, לבוא ולדעת לחדש את התרומה וגם לנצל את זה, להגדיל אותה. בסוגריים נגיד עוד משהו, יש היום, מניח שאתם מכירים, יש דבר שנקרא בחברות האשראי כספות אשראי. כספות אשראי זה אומר שברגע שאדם מחליף כרטיס, אז בהרבה מאוד מהכרטיסים אתה מקבל את הכרטיס החילופי חזרה. עכשיו, יש בזה חיסרון אחד. החיסרון הוא שבחינת טכנית, המסופים שנקראים מסופי הוראת קבע באשראי שיושבים עליהם, הם מאוד מאוד קלים לביטול. כלומר, אתה בתור תורם, אתה נכנס לפורטל שלך בחברת האשראי, אתה רואה את כל חברת האשראי, ואתה פשוט עם האצבע בשנייה מוריד את ה-V
מהוראת קבע באשראי, ואין לך לא אי נעימות, לא צריך להתקשר לתורם, שום דבר, פשוט מוריד את זה וגמרנו. אז החיסרון הגדול של הכספות אשראי זה היכולת הביטול הקלה. אני יודע, אני מכיר שני ארגונים מאוד גדולים שבאמת עוסקים עם הרבה מאוד הוראות קבע, שבהתחלה התלהבו וניצלו את המודל של הכספות אשראי, ואחרי זמן מסוים אמרו, רגע, אנחנו מבינים שבשקלול הכולל, מה שנקרא, יצא שכרו בהפסדו, אנחנו יותר מפסידים מאשר מרוויחים, ואדרבה, כשאני פונה לתורם, אז אני גם יכול לנצל את ההזדמנות, גם להגדיל את הוראת קבע, ובטח למנוע עצירות, ונכון שיש לי הפסד קטן, כי בסופו של דבר יש כאלה שאני לא תופס אותם, ואני יכול לפספס כמה חודשים באמצע, אבל בשקלול הגדול, אם אני יודע לעשות את משימות תיקוני תרומה כמו שצריך, ויודע לשים על זה את הבן אדם הנכון כמו שצריך, ויודע לנצל את ההזדמנות, עדיף לי לטפל בזה בעצמי, מאשר לתת לטכנולוגיה לעבוד. אפרופו אשליית הטכנולוגיה, מקרה קלאסי של אשליה, כמו שאמרתי, שני ארגונים גדולים שאני מכיר שחזרו לאחור בשיטה, מתוך הבנה שזה בסופו של דבר יביא להם יותר כסף. זהו, אז זה גם קורה ברמה היומיומית, גם נוסף ברמה היומיומית, כמו שאמרתי, משימות פנייה חוזרת, יש בזה מדיניות שונה, יש ארגונים שיחזרו כל חצי שנה לתורם, יש ארגונים שיחזרו כל 3 חודשים, יש ארגונים שיעשו את זה דיפרנציאלי, כלומר, נגיד בן אדם שתרם 50 שקלים, יחזרו כל 3 חודשים, אם זה בן אדם שתרם 500 שקל, אז יעשו את זה כל חצי שנה. שוב, כמו שאתם מבינים, גם פה נדרשות יכולות של ניהול מידע, כי אני צריך לדעת לחלק בין התורמים השונים, כמו שאמרתי, לכן גם בסופו של דבר, כמו שאמרתי, השיטה, המדיניות שלי, הבן אדם שאחראי על זה מאוד מאוד חשוב לפני ותוך כדי השימוש בטכנולוגיה, אבל בסופו של דבר, במשימות פנייה חוזרת, כשהן מבוצעות ברמה שוטפת, אפשר להגיד בכלל אצבע שעל כל שקל שנכנס מהוראות קבע, יש שקל שיכול להיכנס מפנייה חוזרת, מתורמים חד פעמי קבועים, זה דברים שאני רואה אותם בהרבה ארגונים. נאמר ארגון שכמו שאמרתי מתקשר עם 1,000 תורמים, אז בערך חצי מהתרומות יהיו בצורה של הוראות קבע, חצי מהתרומות יהיו בצורה של תרומות חד פעמי קבועות, וזה, תבינו את המשקל שזה כמה כסף יש שם. כמו שאמרתי, זה דורש הרבה יותר מאמץ, השקעה וניהול, זה גם מורכב מהרבה יותר אנשים, אבל זה משתלם. טוב, כמובן יש את הקליטת תרומות, שאני אגיד שהיום, מה זה היום? ב10 שנים האחרונות, הנושא של התרומות האינטרנטיות הוא הפך להיות מאוד מאוד מאתגר, כי בסופו של דבר ארגון שפונה הרבה לתורמים ומפעיל טלפנים, הוא רוצה גם לתגמל אותם, הוא רוצה לתת להם חוויית הצלחה, והרבה מאוד אנשים היום, יש מקומות שזה גם ממש הרוב, הם לא יתרמו בטלפון, הם יתרמו בלינק שהתורם ישלח, ולכן, ויש לנו ממש צורך ורצון לדעת לשייך את התרומות האלה למי שדיבר איתם, מסיבות של תגמול, מסיבות של מקצועיות של מי שחוזר, והנושא הזה גם כי צריך לבנות שם את השיטה הנכונה, איך אני בצורה טובה ורציפה משייך את התרומות. יש בזה שתי שיטות מרכזיות, יש כאלה שעושים את זה לפי לינק מסוים, יש כאלה שעושים את זה בצורה של דוחות וניהול מידע, כי גם בסופו של דבר לא כולם גם תורמים בלינק, יש אנשים שתורמים בהעברה בנקאית, ואפילו, תתפלאו, יש אנשים עדיין שתורמים אפילו בצ'קים, אז האתגר הוא קצת יותר רחב, אבל צריך להתייחס אליו. כנ"ל מה השורה שאחר כך, בדיקת תורמים חדשים מלינקים, להחזיק כרטסת. אני כשהתחלתי את עולם הניהול המידע לפני הרבה שנים, אז איש התוכנה הראשונה שפגשתי, דווקא מאוד מקצועי בתחום, אמר לי כלל שעד היום יושב לי בראש, להחזיק כרטסת צריך יד ברזל. להחזיק את הכרטסת כמו שצריך. והוא אמר את זה לפני הרבה שנים, בטח היום כשיש לך קמפיינים וקישורים ולינקים, נכנסים לך כל הזמן אנשים חדשים לתוך הכרטסת, יש לך אתגר מאוד משמעותי, לשמור את הכרטסת כמו שצריך, כלומר שלכל תורם יהיה כרטיס אחד. פגשתי ארגון מאוד גדול, כולכם מכירים אותו, לא ננקוב בשמו, ששאלתי אותו לגבי ניהול המידע, הוא אמר לי שאצלם לכל תורם יכול להיות 10, 16, 20 כרטסות. כל פעם שנכנסת לו התרומה,
אז נפתח לו כרטיס חדש, תבינו שאין לארגון כזה שום סיכוי בעולם במצב הזה לנהל תהליכי פתח, כי אתה לא יכול לחזור לבן אדם שאתה לפני חצי שנה, ובעצם אתה לא יודע שיש לו כרטיס נוסף שהוא תורם בו, והוא פשוט מצב כזה שהכרטסת היא לא מדויקת, היא לא מהודקת, אתה פשוט הידיים שלך קשורות, אז הנושא הזה של להחזיק כרטסת הוא מאוד משמעותי. חלק מהפעולות שאנחנו ממליצים עליהן היא לשמור על כל הזמן רצף, ולעשות ברמה היומיומית, כל תורם חדש שנוצר לבדוק אותו, זה מה שנקרא פה בדיקת תורמים חדשים מלינקים, כל תורם חדש לבדוק, לראות אם הוא קיים או לא קיים, וכמובן אפשר להיעזר בטכנולוגיות בשביל לצמצם את זה מאוד אפילו, לצמצם את זה מאוד, אבל לשמור את זה ברמה היומיומית, ככה שכל יום, גם בארגון שמאוד פעיל מבחינת תרומות, יש 3, 4, 5 אנשים כאלה, ואתה גומר את זה ברבע שעה ומתקדם קדימה, ומחזיק את הכרטסת שלך, זה ממש טיפול יומי לכרטסת, כמו טיפול בכל מכונה שצריכה טיפול יומי. זה דברים שקורים ברמה היומיומית, כמובן שיש עוד דברים שקורים בכל ארגון לפי עניינו, ואני נתתי פה מה שקראת הדברים הגנריים. זה ברמה היומית. שאלות? כן, כן, סליחה חנן. אז שאלה של לוי. האם בארגון גדול עבודה לפי השיטה מחייבת את הארגון כולו, או שזה יכול להיות מבוסס על שיטה אישית שמגייס כספים בתחום מסוים, בלי לעשות איזשהו הליך שישנה את כל התהליכים של הארגון? טוב, זו שאלה שצריך להבין יותר את המקרה הספציפי של הארגון, ואין לי בעיה, בשמחה, אפשר גם את המספר שלי אחרי זה, בשמחה יכול להרים טלפון ולהתייעץ, אבל בגדול אני מדבר על הסקטור של הציבור הרחב. כלומר, אין לי בעיה שיגייס כספים שהוא מתעסק בתורמים גדולים, שיעבוד בשיטות שלו איך שהוא רוצה, אפשר להפריד את זה. יש לי כן בעיה כשמחלקה שהיא מתעסק בציבור הרחב, שיעבדו בשיטות שונות, כי בסוף הפנייה לציבור הרבה פעמים היא רוחבית, היא משתמשת לפעמים גם כמובן בתקשורת, במיילים, ב-SMSים וכולי. אתה לא יכול שמישהו אחד יעבוד ככה ואחד יעבוד ככה, כי בסוף אתה תצא לא מקצועי, כי בן אדם יתרום למישהו אחד, אתה לא תראה את זה ויהיה פדיחה, ואחרי הפדיחה הזאת יש לה נזק כפול, גם מול התורם הזה וגם מולך, כי אתה תרגיש שאתה לא יכול לעשות את זה ואתה פשוט תחדל, ותפסיד הרבה כסף. אז היחידה שעוסקת בציבור הרחב צריכה לעבוד באותן שיטות. אגב, אם אנחנו פה יושבים בפורום בחברה האזרחית, דבר שמציג הרבה מאוד זמן, נושא של סמסים, כידוע, יש תביעות ספאם, ומי שקורא את החוק, אז החוק מדבר בפירוש על נושא של סמסים לטובת תמורה שאני מקבל, לטובת מחירות. יותר מזה, משרד התקשורת גם הוציא הבהרה שהוא לא מתכוון לעמותות, אבל כמו שקורה אצלנו הרבה פעמים במדינה, יש כבר תקדימים של בתי משפט שהחליטו שזה כן שייך גם לעמותות, למרות חוות הדעת של המחוקק, והחליטו וכנסו עמותות, אמנם כרגע בכנסות יותר קטנים, אבל אני חושב שזה נוגע לכל אחד ואחד מאיתנו, בכל עמותה שנמצאת במדינת ישראל, לקדם תיקון או העברה בחוק הזה, שהנושא הזה לא צריך לחול על ארגונים ללא כוונת רווח, ואני חושב שיעשה בתיקון גדול. חבל שעמותות יקרות שעושות הרבה פעילות, גם משלמות קנסות לכל מיני אנשים, כמו שאתם יודעים בסוף, זה לא האנשים, זה אנשים שמנצלים, אנשים רעים שמנצלים את ההזדמנות, וגם מבזבזים את הזמן שלהם בתביעות. ואני, איך אומרים, אומר בסוגריים, קול קורא פה לראשי הפורום, אם יטפלו בנושא הזה, תבואו לכם ברכה. זה בנושא של סמסים, אבל לשאלתכם, היחידה שמטפלת בתחום הציבור הרחב צריכה לעבוד באותן השיטות. תודה חנן. אין לנו כרגע עוד שאלות בצ'אט. אוקיי, אז אני אמשיך הלאה, הפעילות ברמה השבועית. אז פה זה עובר יותר לרמת מנהל. אם תשימו לב, הפעולות השוטפות הן קשורות ברמת העובד, המשתמש קצה, אם זה הטלפן, אם זה המזכירה, והפעולות השבועיות החודשיות קשורות יותר לרמת הניהול, כי כשמנהלים את התהליכים האלה נכון, צריך כל הזמן לדעת גם לתת תהליכים ברמת המשתמש שיעבדו כמו שצריך, וגם שיהיה תהליכי בקרה וניהול נכונים. אז ברמה השבועית יש לנו כמובן את היצירת משימות של תיקוני תרומות. משימות של תיקוני תרומות צריך לבנות נכון את התהליך, את הדוח שמוציא ומייצר למערכת המשימות שדיברנו עליה מקודם, שמייצר את המשימות האלה כדי שהמשתמש יוכל לעבוד בהן.
טיפול בתורמים לפי פרוטוקול, עוד דבר, גם כן אני חושב שכמעט ולא קורה בעמותות, מומלץ מאוד מאוד לכל עמותה שרוצה לשמר תורמים כמו שצריך, זה פעם בשבוע להוציא דוח של אנשים שתרמו ולראות מעבר לאוטומציות שיכולות לקרות ברגע שבן אדם תורם תרומה מסוימת ומקבל אס.אם.אס או וואטסאפ וכו', מעבר לזה, מומלץ שבאמת תרומות שיותר גדולות או יותר משמעותיות, אז המנכ"ל או מי שבכיר אחר יעודכן, או שהוא ישלח הודעה אישית, או שירים טלפון אפילו, יכול להיות שישלח שי מסוים. ברגע שהעמותה יודעת לנהל את הפרוטוקול טיפול בתורמים, היא יכולה מאוד מאוד לפתח את הקשר, ומאותם תורמים עצמם להגדיל בצורה במאות אחוזים את התרומות שלהם לארגון. ודוח ביצועי טלפנים, ברגע שאתה מחזיק טלפנים, מאוד חשוב כמובן, לפחות פעם בשבוע, אני חושב שזה אולי פעם בשבוע זה המומלץ, לשבת, לראות את המדדים של העבודה שלנו, לפקח. אני אגיד כן ככה, מה שנקרא בסוגריים, שבסופו של דבר הנוסחה של גיוס התרומות בטלפנים היא מורכבת משלושה משתנים. אחד זה כמובן כמה שעות הטלפן עובד, שתיים, מה קצב העבודה שלו, ושלוש זה איכות השיחה. שני המדדים הראשונים הם הרבה יותר כמותיים, קל למדוד אותם, והשלישי של איכות השיחה זה משהו שצריך להיות יותר לעקוב, בדרך כלל באמצעות הקלטות שיחה, אבל המעקב השבועי, אחרי הדבר הזה, לראות שהדברים יעלו בדוח בצורה מסודרת, כמובן כל הדברים האלה צריך לבנות אותם, צריך להגדיר אותם, אני לא חושב אני יודע, זה לא קיים בשום מערכת בצורה אוטומטית, צריך לבנות את התהליכים האלה בשטח, אבל המעקב הזה הוא מאפשר לנו למקסם את היכולות. טלפנים במיוחד זה הכל או כלום, כלומר או שהם עובדים כמו שצריך בצורה מאוד מקצועית, או שזה לא משתלם. אז צריך להיות בנושא הזה מעקב, זה קורה ברמה השבועית, וברמה החודשית אנחנו נוציא כמובן את הדוחות החודשיים של דוחות גיוס ותזרים, כלומר יש פה שתי פריזמות של הסתכלות, כמו שמקובל בשפת הניהול לקרוא תזרים ותקציב, כלומר כמה תרומות גייסתי בחודש, שזה יכול להיות שזה גם קדימה, יכול להיות שזה תרומות בהוראות קבע, שאם ידע נתן לי עכשיו 150 שקלים למשך 12 חודשים, אז גייסתי 1,800 שקל, אז זה ברמה אחת מבחינת מדידת הביצועים. ברמה השנייה, מבחינת התזרים, כמה כסף נכנס לי בחודש לארגון מתרומות, ולפלח את זה בדרך כלל עושים לפי 3 קטגוריות מרכזיות, כמה כסף נכנס לי מתרומות חודשיות, סלש הוראות קבע, כמה כסף נכנס לי מצורה חד פעמית, וכמה כסף נכנס לי מגדולים. ברגע שעושים את העבודה הזאת בצורה קבועה, ורואים את המגמות, ורואים לאן זה הולך, אז זה נותן הרבה מאוד ידע אפקטיבי בשביל לשפר את התהליכים האלה. עוד נושא, זה נקרא פה הצלבת טוקים, זה אומר לבצע איזשהו חתך, לראות איזה אנשים הפסיקו לתרום בתרומה חודשית. כמו יכול להיות שבן אדם, לראות איזה אנשים תרמו לי, עכשיו אנחנו בחודש ספטמבר, איזה אנשים תרמו לי ביולי בצורה חודשית, ולא תרמו באוגוסט, ולראות מה הסיבה, האם הם מטופלים, האם הם לא מטופלים, כלומר גם אחרי שהם מבצעים נכון את כל התהליכים הסיסטמטיים, יש דברים שנופלים בין הכיסאות, זה עבודה של חצי שעה, שעה בחודש, אבל מספיק שאתה תופס 2-3 הוראות קבע כאלה, זה כבר היה שווה את העבודה, זה גם מה שאנחנו עושים אותו בצורה חודשית, ועוד דבר שעושים בצורה חודשית, זה מה שדיברתי עליו מקודם, נושא של כרטסת, מומלץ פעם בחודש, אני כתבתי את זה באמצע החודש, כי זה זמן בדרך כלל שהוא קצת יותר רגוע, או אחרי המשכורות, איפשהו באמצע, יותר רגוע, בצורה להוציא דוח כפולים, ברוב המערכות קיימים דוחות כפולים, אבל רוב העמותות שתיכנסו, תפעילו את הדוח כפולים, תמצאו המון, כי פשוט לא מפעילים אותם ולא מטפלים בהם. אז כן, לטפל בזה, לטפל באיתור נתונים, אנשים שתרמו לנו בעבר, ויכול להיות שבמאמץ לא גדול נוכל לאתר את הטלפון שלהם, לאתר את המייל שלהם, ונוכל להחזיר אותם לשולחן, ובסוף החודש, שוב, לא חייב להיות בסוף החודש, אנחנו ברמת המנהל מייצרים את המשימות החידושים, הזריזים עושים את זה לחודש הבא, אלה שהסתיימו הוראות קבע לטיפול, ואלה שאנחנו רוצים לפנות אליהם שוב. זה, כמו שאמרתי, כל זה ברמת שיטה, וגם ברמה סך הכל בסיסית. ככל שעובדים יותר עם הכלי, אז מרחיבים אותו, מפתחים אותו, דואגים שהכל
יהיה רשום פה, יצא לי עמותה שליוויתי אותה לפני שנתיים, בניתי לה קליק הזה. אני כמובן שכחתי כבר מה בניתי שם, אבל אחרי שנתיים במקרה הייתי צריך לחזור לשם שוב, ראיתי שממש זה מפת דרכים שעובדים איתה, הכל פיקס וזה מה שמחזיק את האירוע. אני חושב בגלל שהוא כלי פשוט, יש כלי פשוט לתפעול וכל אחד יכול באמת לעבוד איתו. אז זהו, זה עד כאן ברמת ההמחשה של בעצם הניהול של תהליכי הפתח, וכמו שאמרתי בתחילת ההרצאה, הקריאה שלי, המסר שלי, זה להגיד, חברים, יש פה הרבה כסף, זה נכון שצריך לעבוד, צריך להיות מקצועי, צריך להיות רציני, אבל בפירוש הזה אפשר לומר את המשפט הידוע שהגעת ומצאת תאמין, זה ברמה של, בוא נגיד, זה לא מזל, זה ברמה של, בוא נאמר, ברמה של חוק טבע. אני יכול להגיד לכם, כל מי שראיתי שעשה את הדבר הזה בצורה רצינית, הצליח והרוויח, זה קורה לכם גם להכניס את זה אצלכם, להשקיע בזה, לחשוב על זה קודם כל, ובעזרת השם גם להביא הרבה משאבים מהסעיף הזה לטובת הפעילות החשובה של כל אחד ואחד כאן. תודה חנן. אז יש לנו פה רק שאלה על אם אפשר להבהיר את ההבדל בין הצלבת הוקים לבין תיקון תרומות. אוקיי, תיקון תרומות זה ברגע אפשר פעם בשבוע, אפשר גם לדאוג ברגע שזה קופץ. ברגע שנזהה בעיה בכרטיס אשראי או בהוראת קבע בנקאית, להעביר את זה לטיפול. מי שמטפל בזה, אם זה הטלפן או מישהו בכיר יותר, שייצור איתו קשר. זה ברמת המשתמש. ההצלבת הוקים זה נועד לוודא שלא פספסנו אנשים בדרך, שלא קרה מישהו שהיה תורם בהוראת קבע והפסיק לתרום. בדרך כלל, אם מנהלים נכון את תהליכי התיקוני תרומות והחידושים, אז לא יהיה הרבה אנשים שם. אבל כמו שאמרתי, גם בשביל כמה הוראות קבע בודדות שתופסים, ובדרך כלל תופסים כשעושים את זה, זה שווה את העבודה הזאת, את הפעולה החודשית הזאת. תודה. שאלה של מיכל, אם יש דרכים רציניות ללמוד את תוכנות ה-CRM השונות, לתרומות ולא רק. אוקיי, טוב, אז אתה מרים מה שקרה אצלי לסיום. אנחנו ב-Charity 360 הקמנו את האגף הזה לפני 5 שנים. את חברת Charity, אני מניח שכולכם מכירים, זאת החברה שהביאה לעולם העמותות את הגיוס ההמונים במתכונת, היה גם גיוס המונים לפני זה, אבל במתכונת מה שנקרא העוצמתית שלו, עם המסגרות זמנים, ועם הנושא של ההכפלה. זה בעצם מודל שבעצם חברת Charity הביאה לעולם לפני 8-9 שנים, לארץ לפני גם 7-8 שנים, והיום כולם מכירים, ובאמת ממש אולי ברוב העמותות זה כבר נהיה חלק מהחיים הרגילים, מה שנקרא גיוס המונים. אז חברת Charity הקימה אגף שנקרא Charity 360, שאני זכיתי להקים אותו לפני 5 שנים, שהמטרה שלו היא בעצם לפתח תהליכי ניהול ותהליכי ניהול תרומות במיוחד, שוטפים בעמותות. כלומר, אנחנו לא מתעסקים עם קמפיינים, אנחנו מתממשקים עם קמפיינים, יודעים להכווין לזה, יודעים לחבר לזה, אבל העבודה שלנו היא להטמיע את התהליכים, בדיוק כמו שדיברתי פה עכשיו, בדגש על תהליכי הפתח, תהליכי ניהול המידע, להטמיע אותם כמו שצריך בארגונים. זה תהליכים שהם לוקחים את הזמן שלהם. בנוגע ל-CRM, תראו, זו שאלה, לצערי, מאוד מאוד טובה ולא פשוטה, כי איך נגיד לכם בצורה פשוטה, בגלל התרבות של העמותות, שזה ארגונים ללא כוונות רווח, אז גם לצערנו זה גם נהיה ללא כוונות פיתוח. כלומר, עמותות הן מאוד מאוד חסכניות, שלא לומר קמצניות, בנושא של פיתוח תהליכים ניהוליים. ולכן גם הנושא של התוכנות שנותנות מענה ושירותים לעמותות, הם בסופו של יום, הרווחים שלהם, או לפני הרווחים, ההכנסות שלהם מאוד נמוכות מהעמותות. העמותות מוכנות לשלם סכום מאוד נמוך, ולכן רמת הפיתוח שלהם היא מאוד מאוד לתת מענה כאן ועכשיו, ומאוד ברמה של כיבוי שריפות, וברמה שבסופו של יום, ברוב מוחלט של העמותות, של ה-CRMים, קשה מאוד לנהל את התהליכים כמו שצריך. מי שכן רוצה ומעניין את הנושא הזה, אז אני מוזמן לפנות אליי באמת בפרטים, תוכלו את המספר טלפון, וכן לשמוע ממנו קצת מה הוא יותר עושה, וכן להכווין אותו. אני יצא לי לעבוד בשנים האלה עם 12 תוכנות של CRMים. אני מכיר, אני חושב,
את רוב מוחלט של השרים בעמותות, חשוב להגיד נקודה חשובה, וזה דבר שלפעמים טועים בו. אני מאמין בזה שכל תוכנה של ניהול צריכה להתמחות בסקטור שלה. כלומר, אם תיקח תוכנה של ניהול מוסכים, ננהל אותה בתי מרקחת, זה לא יעבוד. אותו כנ"ל, במגזר העסקי יש הרבה מאוד תוכנות ו-CRM, ושם גם יש שם מפלצות גדולות של חברות שגם מוכנות לשים הרבה מאוד כסף בשביל לפתח את הדברים, ומזה גם נהנים הקטנים יותר. אבל התוכנות האלה, ויצא לי בהחלט לבחון כמה דברים כאלה מהסוג הזה, הן לא בנויות לעמותות. לחילופין, יש תוכנות פלטפורמה מאוד מאוד משובחות ומשוכללות, אבל שצריך לעבור דרך מאוד ארוכה ומאוד יקרה בשביל לבנות בהם את התהליכים מאפס. זה דומה, באמת צריך לבנות את כל התהליכים ברמת אפס, ו-99% מהעמותות לא מסוגלות לצאת את תהליך כזה. לכן, כן, אנחנו בעמותות צריכים להשתמש בתהליכים, בתוכנות קיימות. המצב, כמו שאמרתי, הוא לא פשוט. מי שספציפי, כן, מה שנקרא רוצה, ובהתאם לתהליך הזה, מוזמן לפנות אליי, כן, יכול להכווין דברים שגם אני בעצמי, אני מנהל היום שתי מערכות תרומה גדולות של ארגונים גדולים, אז אני כן מצאתי את השיטה את השיטה איך לעשות את זה. אני עובד עם תוכנת אמינות, אבל מי שרוצה מוזמן לפנות בפרטי, ובעצם אפשר לדבר ספציפית על המקרה שלו ולראות איך לעזור לו. שוב, אני אומר לפני הכל, זה בכלל צריך להבין שזה תחום שצריך להתעסק בו, צריך להשקיע בו, צריך ללמוד אותו, ואז לקבל את ההחלטות. רוב העמותות עוד נמצאות הרבה לפני השאלה הזאת של איך לעשות. כלומר, הרבה מאוד עמותות מחפשות CRM, זה כן. כל יום עולה שאלה כזאת. אבל, כמו שאמרתי, בהשליית הטכנולוגיה, הם מתוך מחשבה שמישהו יעשה את העבודה בשבילהם. ואז בדרך כלל הם מתאכזבות, תעשו סקר מסביבכם, רוב המנהלים לא מרוצים מה-CRM שלהם. בסדר? כי כנראה שהם חשבו שזה יעשה להם את העבודה, והם לא נכנסו לאירוע ללמוד אותו. תודה חנן, אז ככה יש לנו עוד כמה שעות שהצטברו, אז רק עד שאני אפנה אותן אליך, אני רק אגיד לכולם ששלחתי עכשיו בצ'אט קישור לקבוצת הוואטסאפ של ההכשרה, שבה גם תשלח בהמשך המצגת ופרטי הקשר של חנן, אז מי שלא שם עדיין מוזמנים להצטרף. שאלה של אלעד, מתי נכון לצאת לגיוס טלפון להוראות קבע או מול קמפיין בליץ עם יעדים של פעילים? האם זה דורש מציאות או רק שיש ממש פעילים סופים של הארגון? טוב, זו שאלה ששואלים אותה המון. מתי הזמן הנכון לצאת לקמפיין או למבצע? התשובה היא, הזמן הנכון זה מתי שאתה מסוגל להיכנס לזה כמו שצריך. כל השנה טובה, אנשים, פעם היום הזה לא טוב. היום רואים את זה, כל יום הוא טוב, בתנאי שאתה חם על זה. אם אתה חם על זה, בסוף אתה יכול גם לנצל כל תזמון, קצת מחשבה יצירתית, אתה יודע איך להפנות אותו, איך למנף אותו אליך, אבל זה לא הנקודה. הנקודה היא ברגע שאתה פנוי לזה, כמו ארגון למשל שמגיש תמיכות, וזה חלק לא משמעותי בזה, כנראה שלא יעשה את זה בדצמבר. אם כל ההתעסקות שלו וכל המנכ"ל יושב שם והכל יושב שם, אז הוא פחות יעשה את זה, אלא אם כן, זה משהו שיושב יותר על עובד אחד או שניים. או ארגון שפותח שנת לימודים בספטמבר, אז יהיה לו כנראה מורכב להתעסק בזה בספטמבר, ויכול להיות שארגון אחר, ספטמבר, שזמן של חגים, בכלל זה הכי טוב בעולם. אבל באמת זה מאוד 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 תלוי בסוף של בזמן שאתה מסוגל. ועוד דבר חשוב ששמעתי פעם משפט, איש מכירות ותיק, מומנטום לא עוצרים. אם יש, ויש לי איזה כמה סיפורים, דווקא בגלל המלחמה והשנה לא פשוטה שעברנו, שבאמת ארגון בא והתחלנו להכניס שם איזו תוכנה, ואמר אולי עכשיו נעצור, וזה לפני החגים, ואני ממש נלחמתי איתם. אמרתי, תקשיבו, אנחנו לא יודעים מה יהיה, לא שאלי מושג, אני לא קיבלתי התראות. אבל אמרתי, חברים, עכשיו אתם בעניין, אז אתם תתחילו, נכון שזה מסובך, נכון שלא משך חגים, התחלתם לדבר על זה, התחלתי עכשיו, אז בואו נמשיך. כמובן, אחרי באה עלינו המלחמה הזאת, וכמובן שאם הם לא היו מתחילים לפני זה, אז כמובן שלא היו עושים את זה אף פעם, אבל זה לא צריך דווקא לסיבות קיצוניות של מלחמה. כשיש מומנטום, שנכנסים לאירוע, מתקדמים איתו, מקבלים החלטות. ברגע שזה יורד, אז איך אומרים, זה אותו כנ"ל לגבי כל הפרויקטים של גיוס המונים, או טלפנים, מה שלא יהיה. התחלתם לחשוב על זה, התלהבתם, חשבתם שזה טוב, תתקדמו. אם אתם תורידו מומנטום, כנראה סביר מאוד שזה יחזור, זה הזמן הטוב, כשאתם בעניין.
תודה. שואל עקיבא, איך אני ממליץ לנהל את הכרטסת במקרה שיש לעמותה תוכנת דיוור, וכל המידע כרגע מאוחסן באקסלים. שוב, השאלה היא כמובן מה רוצים לעשות. אם רוצים לנהל את השיטה על מלא, את כל תהליכי הפתח וכולי, אז אקסל הוא דבר נהדר, הוא לא CRM. CRM, אני אגיד את זה בקצרה, CRM יש לו בעצם שלושה מאפיינים מרכזיים. קודם כל, שכל הפעולות נמצאות לפי אנשי קשר, למשל בשונה מאקסל או תוכנות סליקה כמו יעד שרי, כמו משולם, כמו זה שבסופו של דבר הטבלה המרכזית, טבלת פעולות, פה אז הטבלה המרכזית היא טבלת אנשי קשר, שאלה מקושרות טבלאות נוספות, זה דבר אחד. דבר שני, מאפיין מרכזי זה נושא של יכולת פילוח ומחולל דוחות. יש CRMים שאין להם מחולל דוחות, זה כאילו, אי אפשר להגיד שלא נקראים CRM, אבל זה כאילו כמו רכב שמסוגל לנסוע רק בתוך העיר, בסדר? זה יכולת מאוד מאוד מרכזית של CRM, היכולת לפלח את הנתונים. ונושא שלישי, יכולת של ניהול משימות. של ניהול משימות שבעצם מאפשרות לי לעבוד כל הפולו-אפ. אם אני רוצה לנהל תהליכי פתח כמו שצריך, אקסל לא מספיק לי. אקסל הוא טוב בשביל דאטאבייס, בשביל דיוור, בשביל לשלוח SMS, אימיילים וכולי, אבל פולו-אפ אתה לא מוצא לו את הידיים ולא את הרגליים, אפשר לעשות את זה על רמה של כמה מאות אנשים. יש לנו גם כן מודל שפיתחנו שנקרא מודל הכינור, שזו בעצם אקסל חכם שכן מאפשר לעשות CRM על רמה של 200-300 איש, אבל לא יותר מזה. ברגע שאתה עובר 500 אנשים, אתה רוצה לנהל כמו שצריך, אתה חייב להכניס CRM היכולות האלה כדי לבצע את זה. ה-CRMים הטובים המתקדמים היום, הם יודעים כמובן לדבר עם עולמות התקשורת, מיילים, SMSים, וואטסאפים, כמובן שזה נושא מאוד מאוד חשוב, היכולות התקשורת עם אנשי קשר שלך, אבל זה מה שנקרא, זה מעל הדאטאבייס. יכול להוסיף על זה קצת, כי אני שאלתי את השאלה, פשוט לחדד מה יש לי כרגע, או שחכה לה בסוף אולי? אז אולי רגע נסיים את השאלות אוקיי. שבצ'אט, ואז יהיה זמן לשאלות פתוחות. אוקיי. בסדר? אז שאלה של אלעד, במידה ויש דאטה גדולה רק במיילים, האם יש מידע מהו הכלי אפקטיבי יותר? זה סרטון וידאו קצר מול דף גרפי של טקסט. תראו, התשובה שלנו בדרך כלל שזה 360, כלומר אנחנו עובדים מול ציבור, עובדים מול המון. אצל המון אין דבר אחד שתופס, יש אחד שהוא קורא רק מיילים, ויש אחד שהוא מיילים בכלל לא יודע איפה הם, ותתפלאו, יש גם אנשים שקוראים SMSים. האמת שהם SMSים מיוחד אחרי שאנשים התחילו להבין שאם הם לא קוראים SMSים אז הם מפספסים חבילות באלי אקספרס, אז התחילו יותר לקרוא SMSים. זה נכון, אבל התשובה היא שצריך לעשות גם וגם וגם. ללכת ולעשות חכם ולעשות כל דבר יצירתי, ויש אנשים לתפוס ככה את הציבור, כל אחד בערוץ שיותר קרוב אליו, ויש גם עוד מושג שאנחנו מכירים אותו עולם המכירות שנקרא נגיעות. המחקרים מראים שבשביל לסגור עסקה אתה צריך לדעת להגיע לרמה של 7-8 נגיעות בלקוח. הנגיעות יכולות להיות בסרטון שהוא רואה בטלוויזיה, בפרסומת שהוא רואה בחנות, בטלפון שהוא קיבל. אז כמו בסופו של דבר כל הנגיעות האלה מכל הכיוונים, הן בעצם מקדמות בסופו של דבר את הקלוזינג של התרומה במקרה שלנו. אז שוב, לכן זה גם סיבה לעשות גם וגם וגם, אנחנו כולנו מוצפים וקשב ברוך השם יש לכולנו, אז אתה צריך לגוע כמה פעמים בבן אדם כדי שהוא ישים לב בכלל שדיברת איתו. תודה. נגמרו השאלות בצ'אט, וגם השעה כמעט 12, אז ככה מי שרוצה לסיים אז ניפרד ממנו. חנה, יש לך עוד כמה דקות לשאלות בעל פה, אם עוד מישהו רוצה לשאול? כן, בשמחה, אין בעיה. אז אני חושב שעקיבא רצה לשאול, אז עקיבא המיקרופון לרשותך. תודה. בהמשך בעצם לשאלה ששאלתי בצ'אט של לגבי הכרטסת, בפועל אני עובד עם אקסל היום, והצלחתי ליצור איזשהו נוסחה שבעצם מזהה אם באותו קובץ כבר מופיע אותו תורם או לא, ואז הוא אומר לי אם זה תורם חדש. השאלה אם אולי אתה מכיר איזה משהו באקסל שיכולה לחדד קצת יותר או איזושהי דרך אחרת לנהל באמת את הבלוק הזה, שאני אוכל לדעת כמה תרומות יש לכל תורם. או שזה באמת כמו שאמרת זה רק במערכות CRM, ועד שאני לא אעבור לשם אז זה באמת יהיה קצת יותר מסובך לזהות. שוב, אפשר לעשות באקסל הרבה דברים נפלאים וטובים ויפים, ויש הרבה שאלות שאני אישית למדתי מהצ'אט GPT, איך לעשות באקסל, דברים מאוד מעניינים. גם אני.
כן? אז אפשר לעשות הרבה מאוד דברים באקסל, אבל בסופו של דבר, כולל שאתה מכניס תורמים חדשים, אז יש לך, אתה עושה את ה-VLOOKUP כדי לראות אם הוא קיים, ואז זה מטמיע אותו, אבל זה עולם אחר, כשאתה עושה את זה ב-CRM, עובד כמו שצריך, קודם כל, 80% המחשב כבר מזהה לבד. אתה בונה, אתה מגדיר לו את האלגוריתם, שהוא יעשה זיהוי. אני למשל עובד אחרי הרבה שנים למסקנה שאני דורש זיהוי כפול, כלומר שם משפחה זהה, פלוס אינדיקציה נוספת של טלפון או מייל. אני לא מסתפק בטלפון או מייל בגלל הנושא של גיוס המונים, כי מי שיצא לו לעשות גיוס המונים עם מתרימים, אז יש תופעה נרחבת שהמתרימים אין להם סבלנות, רושמים את הטלפון שלהם על השם של התורם, ואז אוי ואבוי יכול לצאת גם הקבלות על שם המתרים ולעשות בלגן מאוד גדול. אז אני אישית דורש זיהוי כפול, אז אתה יכול להגדיר באלגוריתם של אותה תוכנה שזה תהיה הדרישה, ואז בעצם אם המחשב יזהה משהו, 80% מזהה, אז הוא יכניס כבר בעצמו ולא תצטרך בכלל לבצע, ואז אתה תוכל לבוא לראות כל התרומות שלו באותו מקום, ואם הוא לא יזהה, בשביל זה נתתי מקודם את התהליך של התורמים חדשים מלינקים ברמה יומיומית, כדי כל הזמן לשמור על הכרטסת. אז שוב, אפשר באקסל לעשות הרבה דברים, בהחלט. ברגע שזה עובר את הרמה של הגבול הסביר של 200, 300, 400 אנשים, אני ממליץ, אני יכול להגיד, אני בעצמי לפני 15 שנה, הקמתי איזשהו מוסד, כולל, לצערנו, גבעת אסף הבוקר עלה לכותרות, בגבעת אסף הקמתי כולל, הייתי שגר שם הרבה שנים, ולא, איך אומרים, לא התפנקתי. התחלתי מאפס, קניתי תוכנה ב-30,000 שקל, התחלתי, ויכול להגיד לכם שזה לא מוסד גדול, והוא לא צריך המון, אבל 500-600 אלף שקל כל שנה נכנס קבוע, בצורה שבונים עליה, כמובן, עובדים על זה, כמובן, משקיעים בזה את הזמן, אבל זה בצורה בטוחה, בצורה יחסית רגועה, והתחלתי עם מספר תורמים לא גדול, וגם היום, זה לא שיש שם אלפים רבים, אבל יש שם, אבל בהחלט זה עולם אחר לנהל את אותם 1,000 תורמים בצורה מקצועית וסדורה, וזה כמובן גם שווה ומכניס את התמורה ששווה את זה. תודה רבה. אפשר שאלה קטנה? כן, שמחה. אתה מדבר על 1,000 תורמים, 600 אלף שקל בשנה. מה העלות של להחזיק כזה מערך? תראה, אני אדבר איתך על ארגונים גם יותר גדולים, כלומר, זה משתנה, כלומר, אני עובד עם ארגונים שמחזיקים 20,000 תורמים, כן? פעילים, לא מדבר על תורמים בדאטאבייס, תורמים פעילים. העלות היא כמובן, ארגון גדול, בסוף, מבחינת העלות תועלת, זה יוצא יותר זול. כי להחזיק מערך כזה, כמו שצריך, כמובן המרכיב המשמעותי תמיד כוח אדם. כוח אדם, בוא נגיד גם ארגון קטן, לפחות צריך מישהו בשליש משרה, אז יעלה את ה-50-60 אלף שקל שלו. כדאי, עלויות של תוכנה טובה יכולות לעלות 30-40 אלף שקל בשנה, ומעבר לזה זה מה שנקרא באמת up to you, תלוי בפעולות קשר שאתה עושה מול התורמים, קצת מתנות, קצת וכולי, אבל אפשר לדבר על סדר גודל של 100,000 שקל, אולי פחות, אם זה כוח אדם מתנדב, אז זה יכול, העלות, באמת, העלות הכבדה זה כוח אדם. אז שוב, אני חושב שבסופו של יום, גם אם מגיעים בארגון קטן, שנניח על הקטן, שמכניס 500,000 שקל, מה שבאמת אני חושב שזה באמת ארגונים מאוד קטנים, גם אם זה עולה 100,000 שקל, וזה 20%, זה עושה שכל מאוד, הרבה מאוד עמותות היו שמחות לקבל ב-20% דברים. שוב, ככל שיותר גדל, והכוח אדם גם נדרש להרחיב אותו מטלפניות וכולי, אז העלויות של בעיקר של הכוח אדם עולות, אבל כמו שאמרתי, זה בסופו של דבר, עם הניהול, עם הכוח אדם, בדרך כלל מדברים על 30-35%, כשאני מדבר על לעשות בעצמך כמובן, אתה לא מוציא את זה החוצה לאיזה טלמרקטינג חיצוני, משהו כזה, אתה מנהל את זה. זה הסדרי גודל, וזה משהו שהעמותות בהחלט, איך אומרים, היו שמחות שיהיה להם את הדבר הזה. תודה. תודה חנן. יש לנו שאלות נוספות? טוב, אז נראה שאין לנו, אז באמת תודה רבה לחנן, תודה רבה לכל המשתתפים והמשתתפות. תודה רבה, היה מעולה. מעולה ומרתק. תודה רבה. תודה רבה. להכשרות הבאות.
תודה רבה, יישר כוח. להתראות. להתראות. תודה לכולם. תודה.